בזמן שהעליתי את הסרטון מודעות קיומית עם הבן אנוש במציאות אני מסתכל על השמיכה ואני רואה לא פעם יש רמזים שמנסים להעביר ומה שאני רואה זה קשה לתפיסה אבל בהיותי בן אנוש אני כבר מודע מכיר את האדם שהאדם אם יש לו כוח כאילו הוא נמצא במקום עם עוד קורבן ויש לו את הכוח שליטה עליו הוא יכול לעשות את הדברים הכי איומים כפי שנראה פה וטוב לא לנסות לחשוב מה באמת יש אבל כאשר אין לו את הכוח אין לו כביכול את זה בידיים אז הוא כאילו אפס וכלום אבל ברגע שיש לו הוא יכול לעשות דברים איומים כפי שנראה ויכול להיות שהגוף השני שלי זועק ואפילו אם כביכול יסבירו לו שזה בגללי בגלל שזה הגוף השני שלו אז הוא באופן טבעי ולאו דווקא מלכתחילה יקלל רק בשביל להביע את מה שכביכול צריך שיהיה קיים פה בטבע ביותי מודע למה שאני בראשית קיומי ואני מאמין אבל יכול להיות ששינויים במציאות הקיומית עם מה שישנו השינויים יכולים לחול אבל כאשר יש הפסקה אפשר אט אט להתאזן ולחזור למי אתה בעצם כאן במציאות וחשוב תמיד להיות בידיעה ובאחיזה קיומית שמח לשתף ממני עושייה.